אנחנו בגבעת חביבה. מסביבנו יש אזור שנקרא משולש הצפוני והדרומי. יש בו 300 אלף מוסלמים ו-100 אלף יהודים. זה שונה מאוד ממדינת ישראל. במדינת ישראל יש 80% יהודים ו-20% ערבים. באזור הזה הרוב הוא ערבי מוסלמי. וזה נתון חשוב כי זה עוזר לנו להיות ממוקדים בהכרח לבנות חברה משותפת על בסיס שוויוני. אין ספק שמנהיגות ערבית ויהודית היא במשבר. משבר מבחינת אמון, משבר מבחינת יחסי יהודים ערבים, אבל מה שעושה גבעת חביבה, לקרב את המנהיגים הערבים ואת המנהיגים היהודים ביחד, אין שום מוסד בארץ שעושה דברים כאלה. אפילו בכנסת לא עושים דברים כאלה. חזון השותפות לא זקוקה היום החברה הישראלית הוא כזה שעסוק בעיצוב שפה אזרחית, בבניית משק משותף ובגיבוש ישראליות משותפת. אנו יודעים כי אנחנו מוכרחים להתחיל לצעוד וכי לא נגזר עלינו, אלא נועדנו לצעוד יחד. Ja, leider erleben wir im Moment schwierige Wochen im Verhältnis auch zwischen Israelis und Arabern in Israel selbst, nicht nur in den besetzten Gebieten und in Jerusalem. Umso wichtiger ist es, dass es solche Initiativen wie diese hier gibt, wo Juden und muslimische Araber in Israel auf lokaler Ebene zusammenarbeiten und wo beide Seiten demonstrieren, dass ihnen einem friedlichen, einvernehmlichen Zusammenleben gelegen ist. Und dieses Projekt hier zeigt, dass das auch sehr gut möglich ist. Wir als Friedrich-Ebert-Stiftung, die wir schon seit 1978 mit einem Büro hier in Israel tätig sind und seit Ende der 50er Jahre mit dem Aufbau von Kontakten und Austausch zwischen Deutschland und Israel, haben auch diesen Schwerpunkt der Förderung der jüdisch-arabischen Koexistenz, des Aufbaus einer inklusiven Gesellschaft, was wir Shared Society oder Shared Community nennen, gezielt vorgenommen und gefördert und machen das im Bereich sozusagen mit vielen Partnern aus Israel, die sich gezielt um jüdische und arabische Zusammenarbeit kümmern. אנחנו פועלים כדי לחבר בין יהודים וערבים באמצעות ארבעה ערוצים מרכזיים. ערוץ ראשון זה חינוך. חינוך זה הדרך לאפשר את העתיד האחר לדור המחר. הערוץ השני שלנו הוא ערוץ מאוד חשוב, שבשבילו גם זכינו לקבל את ההזדמנות לעבוד עם ראשי הרשויות, כולל השניים החשובים שמקבלים את פרס קרן אברט לזכויות אדם. זה שותפות בין קהילות שכנות. ראשי הרשויות מובילים צוותי היגוי שקובעים ביחד בליווי של גבעת חביבה, איך לבנות את האזור כאזור משותף. הערוץ השלישי הוא שפה. יהודים לא יודעים לדבר ערבית במדינה הזאת. ובגבעת חביבה זה המוסד הטוב ביותר והוותיק ביותר שבו אנשים לומדים ערבית בישראל. העברית אצל הדור הצעיר הערבי כבר לא כל כך טובה. 10,000 תלמידים ערבים בחטיבות ביניים לומדים עברית מדוברת דרך גבעת חביבה, כדי לפרוץ את תקרת הזכוכית של השפה. והערוץ הרביעי הן תוכניות לשוויון והעצמה רק של החברה הערבית. כשמדברים על שותפות שוויונית, במדינה שבה היהודים פה וערבים פה, נדרשות תוכניות לעשות את זה. אני חוויתי את הפעילות של גבעת חביבה וכל מה שנקרא
מפגשי בזמנו, קראו לזה מפגשי דו-קיום בין ערבים ליהודים, אחר כך קראו לזה קירוב לבבות, והיום אנחנו קוראים לזה חיים של חברה משותפת. בשנת 98 נפל בחלקי לקדם תוכניות שכאלה ביחד עם גבעת חביבה ועם עמיתים באזור כמו אילן שדה ואחרים. ואני מאמין בזה. אם לא הייתי מאמין בזה, לא הייתי נכנס לזה. לא בתור ילד וגם לא בתור בוגר. אני חושב שזו הדרך היחידה לחיות במדינה הזו. אני הרבה שנים ראש רשות ונולדתי באזור הזה. מאז שהייתי צעיר עברו הרבה הרבה מלחמות ומאבקים באזור שלנו שהשפיעו על כולנו ודי הרחיקו את האוכלוסיות של היהודים והערבים במדינה בכלל. ובאזור הזה גם. בניגוד לעבר שנפגשנו כמעט יום-יום עם השכנים הערביים בערים ובכפרים, הילדים היום מאוד מאוד מתרחקים, ולכן כל כך כל כך חשוב להפגיש אותם ולכל צד ולהראות גם הצד זה בני אדם שחיים עם רצונות, שרוצים לחיות בטוב ובשלום ובשקט באזור הזה, ולכן הפרויקט באמת, באמת כל כך חשוב היום. אולן, אהלה וסהלה פיקום פי ג'סר אל-וואדי, ברוכים הבאים לבית ספר ג'סר אל-וואדי, בית ספר הדו-לשוני, גשר היהודי-ערבי בכפר קרע. אנחנו כאן, אני אמשיך את דבריו של חסן, מסגרת שמביאה בהרבה מובנים דוגמה גם ל... מערכת חינוך וגם לקהילה. ועם השנים למדנו שלהיות יהודים וערבים ביחד זה לא מספיק. אחד הדברים הייחודיים שלנו כאן, שאנחנו הבית ספר הדו-לשוני היחידי שממוקם בתוך יישוב ערבי. זה מקום ייחודי בכך שלכל כיתה יש שתי מחנכות. לכל ילד בבית ספר יש מחנכת יהודייה ומחנכת ערבייה. השנה אנחנו הם 250 תלמידים. מגיל 3 בגן טרום חובה ועד כיתה ו'. הרעיון של בית הספר כאן הוא שברגע שאנחנו מאפשרים איזשהו מרחב למידה משותף לתלמידים יהודים וערבים, אז מתקיים פה מקום של דיאלוג. אנחנו באמת זוכים להמון המון תמיכה ועידוד גם מהמשרד וכמו שהזכרתי מעמותת היד ביד ובעיקר הרבה מהמועצה המקומית בכפר קרע שהיא נותנת את כל מאפשרת להתקיים ואנחנו חלק ממערכת החינוך שלה. הבוגרים שלנו הולכים שני מסרים חשובים ושתי תכונות חשובות. אחד הם הרבה פחות גזענים ולא אלימים. לצערנו תלמידים יהודים וערבים במדינת ישראל לומדים בהפרדה ואנחנו באנו, מחלקת חינוך באה בעצם להגיד שזה לא די במפגש אחד אלא צריך להיות תהליך חינוך מתמשך כאשר התוכניות שלנו או כאשר הלימוד לשותפות או הלימוד נגד גזענות או הלימוד לכל מה שנקרא נושא החיים המשותפים הוא צריך להתחיל מגיל צעיר מאוד. התוכניות שלנו הן נותנות מענה למורים שאנחנו רואים במורים משאב מאוד מאוד חשוב מאחר והם נמצאים כל היום וכל הזמן עם התלמידים. מה גם אני חושב שהמורים בעצמם, גם יהודים וכערבים, הם חלק מהמורכבות שקיימת, הם חלק ממרקם החיים. בעצמם לפעמים צריכים כלים איך להתמודד עם הקשיים ועם המורכבויות השונות שפוגשים אותה בכיתה. המשרוע הזה התחיל בעד החרב اللي كانت على غزة بالصيف والخواطر كانت خلينا نسميها كثير
متأججة وملتهبة، ومستوى العنصرية في المجتمع الإسرائيلي بالذات كان كثير صعب، وكان لي مهم جداً أنه يكون موجود هذا الحوار ممكن أنه ينبثق عنه شيء إيجابي. כשהצגתי לראשונה את הפרויקט הזה בפני תלמידים, להציע להם לבוא ולהיות חלק מהדבר הזה, אצל חלק מהתלמידים בשכבה זה עורר המון המון התנגדויות. זאת אומרת, לא היה בכלל מקום לתלמידים לחשוב על סיטואציה כזאת שבה הם באותו חדר עם אנשים ערבים. תמיד הייתי נגד ערבים. כי כאילו אני גם, אני גדלתי לתוך זה. כאילו, שהייתי בת... שש, הייתה מלחמה, כאילו, ולא ראיתי מקום אחר חוץ מאת הממד. הייתי ישנה בממד. כאילו, ברמה שאני מפחדת לצאת לחדר ולחזור. אז כן, זה משהו שהוא נורא משפיע. ושיש הזקה, כולך צמרמורות, כאילו, ורק מקלל את הרגע שנולדת לתוך מדינה כזו שכל הזמן במלחמות. בקטע פקר בלאוול אינו, יעני מוסתחיל נדפק, אחנה ויהם, חסוסן בעד הג'יל, יעני. ואינו, في ملان يعني اختلافات بيننا بس بالآخر يعني ارتبطنا ببعض بسرعة إنه قدرنا نتفاهم إنه برضو فيهم في يعني لكل شعب في منيح وفي عاطل. ואני רוצה לדבר על חינוך לאזוריות משותפת. זה בעצם אסטרטגיה שפיתחנו כאן שנבעה מתוך עבודה קהילתית. מה שהבנו זה שהעבודה ברמה הלאומית, ארצית, היא עבודה שמכניסה לנו המון המון אתגרים והמון רעש. למשל, אם כשאנחנו מדברים בשיח הלאומי על אפליה, אז כשאנחנו מדברים על אזוריות, אנחנו יכולים לדבר על זה במיקרו יותר. אנחנו יכולים להוריד את זה לרמה שנוער יכול להבין אותה. למשל, אם אנחנו מדברים על תוכניות מתאר ביישובים, זה משהו שכשאני, אם אני לוקחת ילד לסיור, הוא יכול מאוד מאוד להבין את זה ולראות את זה. או אם אני מדברת על צפיפות בנייה, או אם אני מדברת על מפעלים בתוך יישוב, או אם אני מדברת על בעיית תחבורה, הוא יכול ממש לראות את זה, זה קונקרטי לו. קודם כל אני רוצה לברך את קרן אברט שהיא נתנה את הפרס דרך גבעת חביבה לשני ראשי רשויות משני יישובים ותיקים בקשרים עם גבעת חביבה, שזה כפר קרע במועצה האזורית מנשה, ואני שמח ולא שמח בעצם שזה נפל דווקא בתקופה מאוד קשה שקרן אברט מוכיחה שהיא בזמנים קשים תיתן את הפרס ותתרום לשיפור היחסים היהודים בערבים.